אהלן, אני אביגדור רבינוביץ', אני בן 27, ירושלמי, נשוי לאמונה, גר בגבעה הצרפתית. אני גדלתי באופקים, במוסדות חרדיים, שם לא למדתי אנגלית. ואז כשיצאתי לאקדמיה, החסם של האנגלית זה היה חסם מאוד מאוד משמעותי. ולכן בעצם לפני 3 שנים הקמתי את מיזם English Class שיאפשר לילדים חרדים ללמוד אנגלית. שפה מאוד קשה ללמוד בגיל מאוחר, ולכן אנחנו מאפשרים לילדים בגיל 8-12 ללמוד אנגלית בשעות אחר הצהריים, עם מורים, מערכת תוכן ושיעורי בית. זה מביא אותם מרמה שהם לא ידעו מה זה ABC לרמה מאוד גבוהה, מה שמאפשר להם אחרי זה להמשיך וללמוד ולדבר את השפה במהלך החיים. פרסמתי בכמה עיתונים, כמה מקומונים בירושלים ובבני ברק. ההורים שרוצים לשלוח את הילדים שלהם ללמוד אנגלית מוזמנים להירשם למספר טלפון, ופתאום התחלנו לקבל הצפה מטורפת. נרשמו לנו בשנה הראשונה 100, זה גדל בשנה השנייה ל-700, והיום אנחנו עם קרוב ל-1,200 תלמידים. בחברה החרדית לא תמיד מקבלים את זה בצורה טובה, אבל דווקא אני רואה את ההורים שהם כל כך מאושרים שהילדים שלהם בסוף יום מגיעים הביתה ולומדים עוד מילה ויודעים לקרוא אנגלית, וזה מה שנותן לי את הסיפוק להמשיך הלאה. כשהתחלתי להקים יוזמות חברתיות, באמת לא היה לי שום הכשרה, שום ניסיון. פשוט למדתי מטעויות שעשיתי. אם זה יבוא מהבטן, מהדברים המאוד מאוד כואבים לך, ושאתה רואה שאתה רוצה לתקן, זה כנראה יעבוד.